פשוט, חבר'ה שתבינו, אני הזזתי את הפגישה הזאת מ8 ל7 בשביל מישהו מסוים, והוא לא פה. אז בגלל זה אני נותנת לו הזדמנות, כי אני כזאת נחמדה. אה, אז בואו נראה. בסוף הבן אדם הזה לא יקבל על הראש, אבל אני אעשה להם נו נו נו. טוב, אני אתחיל כבר לפתוח את הדברים. אוקיי. share screen, start broadcast. יופי. אוקיי. טוב. אוקיי, אז בואו נתחיל. רובכם יודעים למה אתם פה. אנחנו פה היום נדבר על החברה טרווריום. זאת מצגת שאלכס הכין. היא טיפונת ישנה, אני אתקן אותה עוד מעט, אבל בינתיים זה מה שיש והיא טובה. אז בואו נתחיל. אז אני חברת העסק בטרווריום כבר שנה ו4 חודשים בערך. זה הדבר ששינה לי את החיים. יש לנו פה בקנדה הצהרות לא בדיוק כמו בארץ, אבל מבחינת העבודה וכלכלה דברים מאוד יקרים, קשה למצוא עבודות, תלוי באיזה תחום אתם נמצאים כמובן, וזהו, מצאתי את עצמי קצת תקועה. היה לי עסק, ואחרי 7 לאוקטובר היה הרבה אנטישמיות, אז העסק שלי קצת סבל מזה, כי אנשים ידעו מי אני, והקהילה היהודית היא לא מספיק גדולה בשביל להתפתח שמה, והייתי מורה וגם לא כל כך רציתי לעבוד בזה, ואז לא מצאתי את עצמי וגם היה קשה למצוא משהו לבינתיים, אז פשוט נכנסתי לזה כי זה דיבר עליי מכל מיני בחינות, ואולי זה ידבר גם עליכם. אז בואו נתחיל. מה זה בעצם? זה מטיילים יותר ומשלמים פחות, וגם אפשר להרוויח. אז תראו, יש עד 80% הנחה אצלנו, ואם אתם מתייחסים לזה כאל ביזנס, אז אתם מרוויחים באופן פסיבי 24/7 מכל מקום בעולם, לא משנה מה קורה בעולם. אם יש איזה גליץ' במערכת, הם מתקנים את זה תוך שנייה, הכסף מטפטף ומגיע לכם כל יום. ועוד משהו, יש פה נטוורקינג. אתם מכירים אנשים מכל מדינה שאתם יכולים לתאר, אנחנו נמצאים ב70 פלוס מדינות, וזה אנשים בין אם הם התחילו מאפס את החיים שלהם ונכנסו לזה ועשו הון או שינו לעצמם את החיים באיזושהי צורה, או שזה אנשים שכבר בעניינים, כבר אנשי עסקים, ויש להם יכולת כלכלית שכבר קיימת, אבל הם ראו את כל הפתרון, את כל הטוב שיש בטרווריום, הם רצו גם את זה, כי הרי הם עובדים קשה, אז הם רוצים לעבוד טיפה פחות קשה, או הרבה יותר קשה, כאילו הרבה פחות. אז זהו, זה על החברה שלנו. הזוג הזה שאתם רואים, זה הבעלים של החברה. זה דיוויד הארט ואשתו, הוא התחיל את החברה, היא מן הסתם אשתו שהוא מאוד אוהב אותה, אז היא בעניינים, מאוד בעניינים. והוא אף פעם לא עבד בשביל אף אחד כל החיים שלו, הוא תמיד היה עצמאי מגיל 17 וזכה בפרסים של entrepreneur, יזם השנה, כשהוא היה רק בן 24. האיש הזה יש לו שכל מאוד חד, והוא מבין בעסקים, והוא מבין באיך איך לגדול בחיים, בלי להיות תלוי באף אחד אחר, חוץ מעצמך. אז מיליונים שלמו בעמלות, כמו שאתם רואים, הזדמנויות גלובליות, זה כבר, המספרים פה לא מעודכנים, אבל הרבה מאוד מדינות, ולא משנה איפה אתם נמצאים, אתם מקבלים את הכסף. הצמיחה השנתית, השנה זה היה גם סביבות הכמה מאות אחוזים, והחברה, היא קיימת בעצם מ-2013. היא הייתה כמו
אם אתם מכירים את האתר גרופון, היו בה כל מיני דברים במחירים מוזלים, מחירי הולסייל, מחירי היצרן, ובעצם הוא צמצם את זה לטיולים, כי הוא הבין שמה המוצר שהכי הכי אה, מוכרים אותו, שהכי הרבה רוצים אותו, זה לטייל. חוץ מאוכל ודברים כאלה, אנשים משלמים הכי הרבה מתוך רצון על לטייל. אז יש שם כסף מטורף, זה יותר מנפט, זה יותר מכל תעשייה אחרת. והוא בעצם צמצם את העסק שלו בעיקר דברים שקשורים לטיולים, בין אם זה ריזורטים ודברים כאלה, אנחנו ניכנס למה יש לנו, ולפני שנתיים הפך את זה למועדון סגור. מי שמכיר חברות כמו אמזון ונטפליקס וקוסקו יש אצלנו פה בצפון אמריקה, אנשים משלמים חברות בשביל להשתמש במוצרים, בשביל ליהנות מהמחירים המיוחדים שיש. אז הוא הפך את העסק הזה למודל הזה. ויש לנו 3 משרדים, הראשי והראשון בקליפורניה, אחרי זה פתחנו בספרד, במדריד, בגלל שזה ממש תפס תאוצה באירופה, ויש באלמטי קזחסטן, שם זה גם תפס תאוצה, וזה בעיקר בגלל שאנשים שם, למרות שהם מרוויחים בערך $300 בחודש, הם ראו את ההזדמנות הכלכלית פה, וזה שינה לאנשים שם את החיים יותר ממה שאתם יכולים לתאר. כאילו, להרוויח שם בדולרים אמריקאים כמה מאות אפילו, זה להיות מיליונר. ואם זה משנה את החיים של אנשים כמוני, ויכול לשנות את החיים של אנשים מסביב לעולם וכמוכם, תארו לעצמכם מה זה עושה בשביל אנשים ממקומות כמו קזחסטן. אז תחשבו רגע על כל החברות האינטרנט הגדולות בעולם, כי זה הרי העסק הזה, כן, הוא טיולים, הוא משהו פיזי שבסוף מגיעים אליו, אבל זה עסק אונליין. אתם לא חייבים לטייל בהכרח, אתם רק צריכים לשתף בעצם את מה שאתם רואים. אז זה עסק שהוא בתוך האינטרנט, ויש לנו אמזון, גוגל, פייסבוק, אליבאבא, אבל יש גם פרייסליין, יש אקספידיה, יש קאייק, יש כל כך הרבה, והם בעצם מונופולי, כאילו הם מונופול של חברות שבערך כולם שייכות לאחד, ולמה שאנחנו לא ניכנס לזה אם יש לנו הזדמנות. אני פעם עבדתי בבוקינג.קום, אבל תאמינו לי, הרווח שאני ראיתי לא קרוב לרווח שאפשר להרוויח פה. למה לפספס את זה? אני לא יודעת. אז מה יש לנו? חופשות וכל מה שקשור לחופשות. יש לנו אתרי נופש, מלונות, הפלגות, השכרת רכבים, פעילויות, סיורים ופארקים. ויש לנו עוד דברים, אבל זה עיקר העניין פה. הפלטפורמות שיש אצלנו בטרבוריום, ספציפית לטרבוריום, הם משהו שנקרא Trip Incentive, Travel Site, World Tours ו-Getaways. Trip Incentive זה שהות מתנה במלון משלושה עד 7 ימים, ואתם משלמים רק את העמלה, זהו. אז אני אתן לכם דוגמה, בעוד שבועיים אני טסה למיימי. בפעם הראשונה אף פעם לא הייתי שם, ובזכות הטריפ אינסנטיב, בזכות טרבוריום, אני משלמת רק $200 על 4 ימים. אני כמובן ממשיכה ונשארת אצל חברים ויש עם בני משפחה שם, אבל בזמן שאני בבית מלון, במקום לשלם סביבות ה-300-400, כי אני גם נוסעת בתקופה של קריסמס, אני משלמת לא 300 עד 400 ומשהו ללילה, אני שלמתי על הכל 200 וקצת. זו האמת, אני יכולה לראות לכם חיובים וקבלות אם מישהו ירצה אחרי זה. אני פה. זה מדהים, זה מדהים, זה פותח עולמות ואפשרויות. ה-travel site זה בעצם כמו בוקינג, כמו אקספידיה, כמו כל אתר שאתם תלכו עליו, להזמין לכם חופשה,
יש לנו מלונות, טיסות, השכרת רכבים, הפלגות ופעילויות, אבל מה ששונה פה זה ההנחות. אצלנו יש הנחות שאין בכל מקום אחר, ואני אכנס לזה טיפה יותר מאוחר, למה זה ככה, אבל יש הנחות עד 80%, ואתם מקבלים 3% החזר בנקודות, שאתם יכולים או לצבור ולקבל חופשות בחינם, או לצבור טיפה ולהוזיל לכם כל פעם חופשה אחרת. הבחירה היא שלכם, העיקר הוא אתם מקבלים המון בחזרה כל הזמן. החברה הזאת נותנת ונותנת ונותנת. World Tours, מעל 100, עכשיו זה הרבה יותר, יעדים יוקרתיים. אני מדברת איתכם על 4 עד 5 כוכבים, בתי מלון וריזורטים מסביב לעולם, במדינות שאפילו אולי לא חשבתם שאי פעם תגיעו אליהם. ואתם יכולים לשהות במקומות האלה במחירים כל כך מזעריים. אני אתן לכם דוגמה. ריזורט, הכל כלול במקום כמו ג'מייקה, מקסיקו, בהאמאס, מה שתעלו לכם בראש, לא יודעת, משהו בקריבים. זה בדרך כלל, אם זה מקום טוב, לא יעלה פחות מ4,000, וזה לפעמים רק לזוג זה יוצא ככה, או רק לבן אדם. אצלנו אפשר לעשות את אותו דבר, רק ב$400, $500, ואפילו פחות. וברמה הרבה יותר גבוהה. תאמינו לי, אני לפני שנכנסתי לעסק הזה הייתי מטיילת, ועכשיו אני מטיילת, וההבדל הוא עצום. אני יכולה להיות במקומות על רמה, ולשלם מחירים של הוסטל. אולי טיפה יותר, לפעמים. Getaways. תראו, זה בעצם, זה מוצר שהוא גם מאוד מיוחד אצלנו, וזה מעל, רשום פה 2,000, עכשיו זה יותר, דירות נופש, אפשר להביא 6 עד 8 אנשים, וסליחה, ה-World Tours, אם אתם מזמינים משהו, זה יכול להיות או ל2 או ל4, או אפילו יותר, אם יש לכם משפחה גדולה, אתם יכולים להזמין 2 חדרים, עדיין המחיר יהיה אותו דבר. זה לא 400 או 500 או whatever, פר בן אדם, זה לכל מי ששוהה בחדר. אז חזרה לגטווייז, זה דירות נופש, זה וילות, זה כמו Airbnb, אבל מה שבאמת מעניין פה, ואנחנו נגיע לזה, זה שאתם יכולים לשהות שם או בכסף ממש קטן, או אפילו בחינם, וזה לשבוע, או 3 לילות, או אפילו 20 יום, יש שם כאילו, או חודש, בחינם לפעמים, ואתם מוזמנים לבוא לכל הדפים ברשת החברתית של כל מי שאתם מכירים אצלנו בחברה, אנחנו משתפים את הדברים האלה, יש לנו חופשות בחינם שאנחנו נהנים מהם. אז עוד קצת על ה-Trip Incentive, מעל 100 יעדים, עם 38 אפשרויות שדרוג או החלפת יעדים. אז אתם רואים, יש פה ישראל, אז אפילו אפשר לנפוש בתוך ישראל, אם אתם לא בא לכם או לא יוצא לכם לצאת. וזה חופשה של רק עמלה. זאת אומרת, נסעתם למשל, בואו נראה מה יש פה, הונגריה, הרבה ישראלים נוסעים, ארצות הברית, יש גם יפן, מלזיה, פיג'י, מלא מלא אופציות, ברזיל, ואתם משלמים נניח $50, גג 200, זהו, זה מה ששילמתם על מלון. זה נותן לכם את החופש ליהנות מהכסף שלכם, ולהמשיך לחסוך אם בא לכם. אז אם חסכתם 1,000 או 2,000 שקל או דולר, תלוי איפה אתם חושבים להיות, אז למה שלא תשתמשו בכסף הזה בשביל לעשות נגיד הפלגה, איזושהי חוויה, איזשהו משהו, או upgrade בטיסה, או לא יודעת מה. יש לכם את האופציה הזאת, אין את האופציה הזאת במקומות אחרים. פשוט לא יצא ככה, פשוט הכל נורא יקר. אז הנה קצת דוגמאות של השוואת מחירים כמו שיש לנו ב-Travel Site. כמו אמרתי, יש לנו
עד 80%, לפעמים יותר, כאילו הנחות שאפשר למצוא אצלנו. אז תראו, בבוקינג למשל 2,579, אותו בית מלון, אותם תאריכים, לשני אנשים. באקספידיה 3,611, עוד יותר יקר, אותם תאריכים, אותו בית מלון, אותו סידור. למה המספר משתנה? לכו תדעו. כאילו אני יודעת למה, כי עבדתי שם, אבל רוב האנשים לא יודעים את זה, והם פשוט משלמים את המחירים האלה. אצלנו, למשל, אותו דבר, 1,370. תראו את ההבדל. פלוס 3% נקודות שאתם מקבלים, ובסופו של דבר אתם יכולים להוזיל לכם חופשות, או חלקית או לגמרי. עכשיו אני רציתי לחזור ללמה ואיך אנחנו בכלל יכולים להוזיל את המחירים שלנו ככה, וזה בגלל שכל החברות האלה, בוקינג ואקספידיה וכדומה, הן משלמות הון מטורף לחברות פרסום וחברות השקה. זה יכול להיות במיליארדים. אני יודעת שבוקינג ואקספידיה זה בסביבות 9 מיליארד לכל חברה. אז זהו, אז אנחנו כאילו בעצם מכסים להם את ההוצאות. כי הרי למה החברה שלנו יכולה להרשות לעצמה את המחירים האלה ואלה לא? כי הם צריכים לקבל איזשהו החזר. תחשבו, ממה הם מרוויחים כסף? הם מעלים את המחיר. כמו שבתי מלון עושים את זה גם בעצמם, אבל החברה שלנו בחרה לא לעשות את זה, ובמקום היא משלמת לאנשים שלה. לי, לזאתי, לאלכס, לכל מיני אנשים, היא משלמת לנו בשביל שאנחנו נהיה פרסום, אנחנו נהיה השקה, ולא, אנחנו לא יצא לחברה מיליארדים בהוצאות ככה, כי לא כל אחד גם עושה את זה, לא לכל אחד זה מצליח, אבל מי שכן, הוא זה שמקבל את הכסף הזה, לא איזה חברה, ואז אפשר להיכנס לאתר ולהזמין חופשות במחיר נורמלי, וגם להרוויח על הדרך. יש לנו עוד משהו שנקרא Entertainment Portal, יש שם כל מיני דברים שאפשר לקנות, בין אם זה כניסה מוזלת לפארקים, ברודוויי, הופעות, כל מיני דברים מסביב לעולם שאפשר לעשות. זה משתנה, כאילו, אתה לא יודעת, רוצה לנפוש באיטליה ונכנס לשם ובודק מה יש לעשות באיטליה, ואז אתה עושה השוואת מחירים בין מה שהאתר שלנו מציע ואתר אחר, ובעצם אתה רואה שאצלנו הרבה יותר זול. יש גם טלפונים ומייקרוסופט אופיס וכל מיני דברים, זה מהימים שהחברה הייתה יותר כמו גרופון. עכשיו ל-World Tours, זה כל הנופש היוקרתי הזה, שהחברה הזאת מציעה לנו באופן מאוד מסובסד, מוזל וכמתנה על העבודה שאנחנו נוסעים, סליחה, שאנחנו עושים כשאנחנו נוסעים, ואנחנו נהנים וגם מרוויחים ויכולים להיות במקומות מדהימים ב-80% מהמחיר, לפעמים כמעט 100. אז אני נסעתי לאחד, זה היה בית מלון של כמעט $500 ללילה, הכל יצא לי קצת מעל 200, וזאת הייתה חוויה מדהימה, למרות שהכל עקץ אותי, כל מה שאתם תחשבו שקיים, עקץ אותי, סליחה, לא הכל, לא דברים מעשיים למיניהם, אבל הזכות הזאת במקום כל כך מהמם, במחיר מחיר של באמת הוסטל, אני לא מכירה מקום או חברה אחרת שתיתן לנו את זה, ולא הייתי רוצה, לא הייתי מוכנה ללכת למקום אחר בשביל לבדוק אולי, זה לא קיים פשוט. אז הנה קצת דוגמאות. קלריון קונגרס הוטל בפראג,
בצ'כיה. חברים, דולר. לפעמים אני רואה דולר. אה, אתם מממשים את הנקודות שלכם. אנחנו נגיע לנקודות, אבל 100 דולר, סליחה, דולר אחד. אה, פריז, מריוט, 4 כוכבים, עם ארוחת בוקר. הכל פה נראה לי עם ארוחת בוקר. 179. זה פחות, זה מחיר, הלילה שם עולה יותר מזה, ואתם מקבלים 4 לילות. רוצים להמשיך שם? תמשיכו שם. לא רוצים? תחזרו הביתה, תלכו למקום אחר. לא משנה, הבחירה היא נטו שלכם. הכל פה תלוי רק בכם. דובאי, חברים, אני לא יודעת אם דובאי מעניינת אתכם, אבל אותי היא מעניינת רק בגלל שאני יכולה לנסוע לשם 9 דולר. 9 דולר. וככה זה ממשיך. תאילנד, ישראלים, אנחנו מאוד אוהבים את תאילנד, אני אף פעם לא הייתי, אבל עכשיו נראה לי אני עושה. לא צריך ללכת למקום שהוא חצי קלאץ', קצת לא הכי יפה, לא יודעת מה, לא צריך לחסוך, לא צריך לוותר על שום דבר, על הנוחות שלנו. 6 ימים, 7 ימים, 99 דולר, 159 דולר, זה הכל. עוד דרך לממש את הנקודות זה ה-getaways, דיברתי על זה לפני, תראו בכמה מקומות יש לנו דירות נופש ווילות למיניהם, ותראו את המחירים, יש פה תאילנד ויוון ואיטליה וסייפרס, טנריף, אספניה, יש פה מ-99 עד דולר, עד 0 דולר, וזה הכל ל7 ימים, 3 לילות. אני גם מוצאת כאלה שהם למשך חודש, חלק מהם אפשר להביא את החיות שלנו, כלבים, חתולים למי שמטייל עם חתולים. זהו, ובחלק יש את כל מה שיש בריזורט אחר. חדרי כושר, בריכות, כדומה, זה פשוט דירות נופש, וחברים, זה יכול להיות בחינם. אז איך מקבלים את הנקודות האלה? ואיך בכלל מתחילים להרוויח פה? אז כמו שאמרתי לכם בהתחלה, זה מועדון, מועדון סגור, כמו אמזון, כמו חדר כושר, כמו קוסקו, נטפליקס וכדומה. אתם משלמים, אתם מקבלים את המוצר. המוצר הוא עד 80% הנחה על כל הדברים שאני דיברתי עליהם, אפילו 100% הנחה, פלוס אפשרות להרוויח. אז אנחנו לא נתעכב על הסילבר והטיטניום, אנחנו נדבר על הפלטינום, כי פה זה משהו, זה משתלם, מקבלים הכי הרבה נקודות ואפשר להרוויח פה. אז שוב, תעריפים יותר טובים ממה שיש סוכני נסיעות, עד 80 ועד 100% הנחה. ההחזר הזה של הנקודות, שהוא מקנה לכם דברים שאתם לא יכולים לדמיין, חופשות במקומות שלא תיארתם לעצמכם, ביותר מחצי, לפעמים 80% מהמחיר שהייתם משלמים על חופשה אחת, אבל יש לכם 2 פה. ויש שותפות, שאתם מקבלים אתר מוכן, תמיכה, סרטוני שיווק, הכשרה, הטבות מס, זה חשוב, וניתן להעביר בירושה. יש איזו דרגה בעסק שאפשר להעביר את העסק הזה בירושה, ובכללי החברה הזאת נותנת הרבה מאוד מתנות, בונוסים וכסף רנדומלי, ובעצם, אני אסביר. זה פשוט מקום מדהים להיות, אני לא עובדת בו, להיות חלק ממנו. אז זה המחיר הראשוני שאתם משלמים כשאתם נכנסים, זה לא כסף משנה חיים, גם לא בשקלים, חבר'ה, אל תספרו לי סיפורים, אני יודעת שרוב הישראלים משתמשים באשראי ונכנסים לחובות ומשלמים הון שוב ושוב ושוב על כל מיני דברים. זה לא הון,
זה עסק שאתם קונים ב-370 דולר חד פעמי שאתם נכנסים. מי שפה, אני לא יודעת אם יש פה מישהו שאי פעם פתח עסק, זה לא הסכומים. וההחזר פה הוא יותר מהיר ויותר בטוח מאשר כמעט כל עסק אחר, וזה גם תלוי בבן אדם. אז פה הכל מוכן בשבילך, רק תעשה עם זה משהו. וזה באמת, זה באמת יכול לעוף ממש. אז זאת הכנסה פסיבית. תראו, אם אתם מגיעים לאיזשהו שלב שבא לכם הפסקה, לא בא לכם היום להשקיע, כשאני אומרת להשקיע, מה זה להשקיע פה? כמה שעות ביום, שעתיים אולי אני משקיעה? אני מכירה פה אנשים שזה כל הסיפור שלהם, והם משקיעים בזה נגיד 5 שעות ביום, במצטבר. ויש אנשים שזאת העבודה, העיסוק השני או השלישי שלהם, והם משקיעים בזה חצי שעה ביום, אולי שעה, אבל זה הכנסה פסיבית. זאת אומרת, בין אם הם יעשו פחות או יותר, או לא יעבדו, אם הם כבר התחילו להרוויח, זה לא יעצור, זה ימשיך. זה ימשיך ויגדל מעצמו אפילו. אז מי לא היה רוצה את זה? לא יודעת. אתם החלטתם היום לא לעשות כלום והכסף עדיין נכנס. מצוין. אז תראו, אתם נכנסתם, התחלתם לבנות את הצוות שלכם. הבאתם 3 אנשים לתוך הצוות, 3 אנשים שגם רוצים חופש כלכלי, רוצים חופש בכללי עם החיים שלהם. רוצים להרוויח בהכנסה פסיבית. 3 אנשים, זהו, הפסקתם לשלם את הסכום החודשי. תגידו לי אם בחדר כושר מישהו יפסיק לשלם לכם ברגע שאתם תגיעו לגוף, סליחה, שאתם תפסיקו לשלם לחדר כושר כשאתם תגיעו לגוף המושלם שלכם. לא, זה לא יקרה, אתם ממשיכים לשלם. גם אם אתם ממליצים את החדר כושר הזה לכל אחד ואימא שלו וסבתא שלו, אתם ממשיכים לשלם לחדר כושר. פה, בין אם אתם משתמשים בעסק או לא משתמשים בעסק, אתם מקבלים נקודות. אם הבאתם 3 אנשים, אתם מתחילים להרוויח. עם האנשים האלה ממשיכים גם כן לבנות צוות של שיווק ופרסום לחברה הזאת, אז זה גודל, וזה גודל. פה בעצם רק איזה מספרים על הנקודות. 135 זה יוצא 1,620 דולר בשנה. זה נשמע לכם כמו טירוף? זה לא. תחשבו על 135 דולר, לחלק לנגיד 30, להעביר את זה לשקלים, זה כוס קפה כל יום. תחשבו כמה דברים אתם קונים חוץ מכוס קפה ביום, שאתם יכולים להשקיע בזה שיחזיר לכם 3,240 נקודות, להתחלק לשתיים, 2 חופשות, פלוס אפשרות להרוויח. פלוס ה3 אנשים האלה שהבאתם, על כל אחד אתם מקבלים 50 דולר. מתנה. לא צריך להביא 3 בשביל להביא אותם כל פעם. הכנסת אחד, קיבלת 50. אחרי כמה זמן הכנסת עוד אחד, קיבלת 50. וכדומה. כרגע זה 100 דולר. אז אם מישהו פה רוצה 300 דולר, בשביל להיות בעסק מוכן ולתת לאחרים צ'אנס לחסוך על טיולים ואפשרות להרוויח, זאת ההזדמנות שלכם. אני חושבת 300 דולר לא יפריע לישראלים. זה לא יפריע לי, אני פה. וזהו, וזה ממשיך ככה. אתם בונים צוות, הצוות שלכם בונה צוות, והכסף פשוט גודל וגודל. 100 דולר כל יום, 70 דולר כל יום, 25 דולר כל יום. אני הולכת אחורה כי פשוט יותר קל להתרכז קודם לאן אנחנו רוצים להגיע מאשר איפה אנחנו מתחילים. וזהו, וזה יכול להיות, תראו, יפריע לכם 300 דולר כל חודש? 700 דולר כל חודש? מה עם 10,000 דולר כל חודש? 1,000 דולר כל חודש? לי זה לא יפריע.
ויש פה, אחרי שהם מגיעים, מביאים רק את הסכום הזה של אנשים, וזה לא אתם הבאתם אותם אישית, זה לא הצוות האישי שלכם, אתם הבאתם רק 9 אנשים מינימום, שגם יש להם את התשוקה ואת הרצון הזה, לעבוד ולטייל ולהרוויח בלי לעבוד מאוד מאוד קשה, פשוט בכיף, הכל בכיף. אז הגעתם לדרגה הזאת, אתם מרוויחים 140 כל יום, $140 אמריקאי, ואף אחד לא נגע בו, מיסים עוד לא נגעו בו, שתבינו, זה רק אתם מחליטים איך אתם רוצים לשחק עם זה. כי זה עסק לכל דבר, אתם יכולים ללכת למס הכנסה ולהגיד אני עובד בחברה האמריקאית הזאת, ככה וככה, ואני עצמאי בה. מה, הם יעבדו איתכם, זה נחמד, מקבלים מחזרים טובים. אז אתם מקבלים נניח $12,000 אמריקאי פסיבית כל יום, זה נחמד, אבל מעבר לזה, בדרגה הזאת, כל שנה מהדרגה הזאת, אתם מקבלים חופשה, שהחברה משלמת את הטיסה, אה, ואת המלון, ואת רוב האוכל, אם לא כל האוכל, ויש הטבות גלובליות, ומכלל המחירות אתם מקבלים 1%, אם אתם גדלים לדרגה הבאה זה 2% ו3% וכדומה, אתם מקבלים חלק מהחברה, אה, ש... אתם כבר מקבלים חלק מהחברה, אבל שם אתם מקבלים עוד מכלל המחירות, תארו לעצמכם כמה כסף זה, החברה הזאת מגלגלת מיליונים, מאות מיליונים אני חושבת כבר. ומשהו רנדומלי מבחינתי, אשתו של המייסד מאוד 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 אוהבת את לואי ויטון, ולכל חופשה כזאת של אמבסדורים, שגרירים של החברה, היא סוגרת לואי ויטון מקומי או במקום אחר, היא מארגנת איזה משהו, שהיא סוגרת את הלואי ויטון לכמה שעות, נותנת לכל אחד $3,000 ואומרת תקנו לכם מה שאתם רוצים. לא מזמן הם עשו את זה בפריז, אחרי שהייתה להם חופשה בתאילנד, נראה לי זה היה שרתון, וזה היה מדהים מדהים מדהים, והם ממש נתנו לכולנו הרבה השראה, וזה הקפיץ לאנשים את העסק, את המוטיבציה, את הכל. ובהמשך גדלים בדרגה, שגרירים 3 כוכבים, מקבלים שעונים בשווי של 15 עד 30 אלף דולר, אני לא יודעת איזה מהם עולה פחות או יותר, אבל נראה לי זה תלוי נשים או גברים. לא, לא מתנגדים לדברים כאלה, נכון? לא נתנגד למתנות, לא נתנגד לכסף פסיבי וכל מה שיש פה. אז הנה ממש בקטנה, נעבור על זה זריז, למרות שזה החלק הכי חשוב מבחינתי, איך זה בכלל עובד מבחינת הכסף ואיך הצוות שלנו נראה בשביל להרוויח את הסכומים האלה. אז הבאנו 3 אנשים, החברה מתחילה להחזיר לנו את הכסף שאנחנו משלמים כל חודש. זהו, יש לנו את הקבוצה שלנו, את הצוות שלנו, אפשר להתחיל לעבוד איתם. הם פגשו עוד אנשים שרוצים את אותו דבר, שאוהבים את המודל הזה, שמבינים שיש פה אפשרות, אפילו לצאת לפנסיה בכבוד. בואו נתחיל לחשוב על פנסיה כבר, אני בת 37, אבל אני כבר חושבת על זה. אני לא יכולה לסמוך על הממשלה, לא פה, וגם אני חושבת שבארץ זה אותו דבר. אז הם עובדים, ואני עובדת, ואתם עובדים, וכולנו עובדים, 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 וזה גדל וגודל וגודל. הבאתם מינימום 9 אנשים שהם באותו ראש כמוכם, לא עכשיו, לא יודע, לא, הם רוצים לחיות את החיים האלה, ממש ליהנות, להתנסות בהזדמנות מיוחדת שהיא חדשה להם, למרות שכאילו המודל הזה הוא כאילו קיים בכל מקום. השאלה היא כאילו אם אנחנו מספיק מבינים שצריך לקחת את ההזדמנות הזאת. אז תראו, אפשר להגיע ל10,000 דולר בחודש, שוב הכל באמריקאי, אפשר להסתפק בפחות, אפשר להגיע ל70 ומשהו אלף דולר בחודש, אני יודעת שזה מספר מטורף, אבל אנחנו מכירים מישהו שמרוויח ככה, והוא איש טוב, אוהב ישראל, ואפשר, התקרה פה היא לא קיימת,
היא פשוט, היא לא קיימת, זה הכל תלוי רק בכם. תשאלו את עצמכם עכשיו, מה אתם מסוגלים לעשות? וזה לא עבודה קשה, באמת, זה לא, אין פה איזה קסם. המספרים האלה אפשר להגיע אליהם, אבל צריך לעשות משהו, משהו, בקטנה אפילו. מעל 34 אלף ב-2024, עכשיו זה היה בסביבות ה-40 ומשהו אלף לשנה 2025, הייתה לנו פגישה לא מזמן שהראו את זה. ותראו, עוד משהו שהוא מאוד מדהים פה, זה השיפור והצמיחה האישית שקורית פה. וזה בזכות זה שקודם כל יש פה, מלמדים אותנו לדברים, בין אם זה מיומנות מכירה ושיווק, או תקשורת ומנהיגות. מלמדים אותנו קביעת יעדים, ניהול זמן, לחלקנו זה מאוד חשוב. לי יש הפרעות קשב וריכוז חמורות, והחברה הזאת עזרה לי עם זה, אין לתאר, אין לתאר באמת את המתנה הזאת שהחברה הזאת נתנה לי. פיתוח אישי, תראו, זה גם נובע מזה שאנחנו עובדים עם אנשים, כמו שאמרתי לפני זה, אנשים שהגיעו מכלום, והחברה הזאת, ודרך החברה הזאת, סליחה, כי זה כלי, הדבר הזה הוא כלי, הוא לא כופה עליך, אתה לא חייב לעשות שום דבר, אתה משתמש בכלי הזה, להתפתח ולגדול, גם מבחינה פיננסית וגם מבחינה אישית. העבודה הזאת בצוות, כי כולנו תלויים אחד בשני. אני, אני יכולה להביא מישהו מחר, והוא יעקוף אותי ב, בכסף שהוא מרוויח. הוא ירוויח 10,000, אני ארוויח 1,000 דולר. אני אהיה שמחה בשבילו, לא משנה מה, כי אנחנו עבדנו ביחד, והוא השקיע, וזה משמח, וגם אני לומדת דברים על עצמי על הדרך, והם דברים מדהימים, ומפתחים פה כישרונות, בין אם זה שוב, מנהיגות ותקשורת, לפשוט כישרונות אישיים, כי אולי אנחנו באמת צריכים את זה. יש פה חינוך פיננסי, יש קורסים על זה, כל הדברים שאני מדברת פה, אנחנו עושים עליהם קורסים, ואני לא מגזימה, כמעט 60%, אם הייתי יכולה לנחש, הם רואי חשבון בחברה הזאת, אנשים שמבינים מספרים, אז תאמינו לי, אם יש פה כל כך הרבה רואי חשבון, משהו פה בסדר גמור, מבחינת מספרים והאופציות. הכרה ותמריצים, כמו שאמרתי לכם, זה עסק שאפשר להוריש, איזה עוד עסק אפשר להוריש, חוץ מנגיד, לא יודעת, מסעדה או משהו כזה, מי גם רוצה את זה? פה אפשר להוריש את זה, ומי שמוריש את זה הוא לא חייב לעבוד בזה, אבל הכסף ייכנס בכל מקרה, כי זה גודל בעצמו. תגמולים בלי סוף, כסף, טיולים, מתנות יוקרתיות, והרבה הרבה הכרה. הכרה כזאת היא לא קיימת בחברות אחרות, היא לא קיימת בביזנסים אחרים. זה באמת משהו מיוחד. באמת אנחנו מרגישים מוקפים בהרבה מאוד תמיכה ומשהו שהוא אמיתי. אני באמת מרגישה את זה ממש קורן מאנשים שאכפת להם אחד מהשני. אז תודה רבה לכם על ההקשבה. אני מאחלת לכם שתבואו, וגם שתבואו לבן אדם שהביא אתכם לפה, ותשאלו אותם עוד שאלות, או תגידו להם, הנה אני מוכן, כי למה לא? אין פה חוזה, אין פה דמי ביטול, זה משהו שאני חושבת שצריך להוסיף בפרזנטציה הזאת. ואני, זהו, אם יש למישהו שאלות, כאילו אני מאוד שמחה שבאתם, ואם יש למישהו שאלות, בבקשה תרגישו חופשי לכתוב אותם, או אני יכולה גם, אני לא יודעת, תודה דלה,
אמ, איך אני... זה אני לא יודעת. אוקיי, בואו נראה.